אני סופר מתרגשת, אנחנו נמצאות במפגש הקהילה שלי עם מלברי לונדון ואני הולכת עכשיו להעביר ההרצאה, אז בואו איתי. איזה כיף שעשינו את זה, אני סופר מתרגשת, אני מרגישה כאילו עשינו פה מסיבת בנות, מסיבת לק, יש מסיבות הזרקות ויש מסיבות דיפ פאודר ואנחנו בז'אנר הזה היום. בעזרת אליס נעשה הדרכה שהיא יותר מסודרת, חשוב לנו שממש תבינו איך שלב אחרי שלב עושים את זה. בפעם הראשונה יש מצב שזה ירגיש לכם קצת קשה, אבל אם כבר אתן מתורגלות במריחה של לק רגיל, אז כנראה שאתן תהיו ממש טובות בזה. שוב, פעם ראשונה עד שכזה מבינים מה עושים, פעם שנייה את כבר על זה, פעם שלישית את מאסטר. בעזרת הדוחף אור, משייפת את משטח הציפורן מלמעלה ממש בעדינות, רק בכדי להסיר את השכבה השומנית מעל הציפורן, ומעצבת אותה לפי הצורה שאנחנו רוצות.